על פי דוח העוני האלטרנטיבי של ארגון לתת שמתפרסם היום, בישראל חיים כ2.5 מיליון עניים, כמעט 30% מתושבי מדינת ישראל. אנחנו רוצים לומר שלום לכלכלן, מתיאס סמקאי, שלום רב. שלום רב. אז בוא תעשה לנו סדר, שני דוחות עוני שמתפרסמים זה אחר זה, באמת המצב בישראל כזה גרוע? כן, יש פה פסטיבל של דוחות עוני, לא, המצב לא כזה גרוע, יש פה פסטיבל של דוחות עוני, ממש חג של התקשורת, התמונות של הזקנה שמחטטת בפח הזבל נשלפות מהארכיונים. בפועל המצב בישראל הוא לא כזה גרוע, יש דוח של מכון שנקרא Pew Research Center, אחד ממכוני המחקר המובילים בארצות הברית, הוא דרג גלובלית, כמה אנחנו באמת מסוגלים להוציא על אוכל, להוציא על לבוש, להוציא על בריאות. ישראל במקום השני אחרי יפן. אז נכון, צריך להתקדם. כלומר, הדרך שבה עורכים את אותם משאלים אולי בעייתית, מה הבעיה פה? יש שם כמה בעיות במתודולוגיה, כל דוח והבעיות במתודולוגיה שלו. אני רוצה להתרכז בדוח של הביטוח לאומי, שהוא באמת הדוח הרשמי של מדינת ישראל. כן. הדוח הזה הוא דוח יחסי. זאת אומרת, הוא מודד לא באמת מי אני, אלא מי אני ביחס למעמד הביניים. אם מעמד הביניים עכשיו, רמת החיים שלו השתפרה, כי כך לא נוזיל לו מכסים, והם קנו יותר טלוויזיות ומקררים, אז גם קו העוני עולה, זאת אומרת, יותר אנשים נכנסים מתחת לקו העוני. עכשיו, בשביל מה אנחנו צריכים באמת דוחות עוני? למה אנחנו צריכים את המדד הזה? אני חושב שצריך. המדד הזה חשוב כדי לראות איך פעילות הממשלה, איך המדיניות הכלכלית משפיע על השכבות החלשות. אז איך אתה מציע באמת כן למדוד את העוני? אנחנו צריכים סל צרכים בסיסי. אנחנו צריכים לראות כמו שפיו עשו. האם באמת אפשר לקנות אוכל, האם באמת אפשר לרכוש בריאות, האם באמת אפשר לקנות חינוך וכו'. חמשת הממים של ז'בוטינסקי, אם תרצה. כן, פרשנים שלנו, אתם מסכימים מה שאומר כאן אמציה? צריך למדוד את העוני בשיטות אחרות? אני חושב שאני לא מומחה גדול לכל הדוחות האלה וכל המדדים האלה. אני מומחה לדבר אחד. אם יש הרבה מאוד אנשים בחברה שאנחנו חיים בתוכה, שסובלים ממחסור, במזון, בחינוך, בבריאות, בכל פרמטר ופרמטר, אז יש עוני. אבל מה שאמציה אומר כאן, שהמדד הוא לא נכון בעצם, שהדרך שבה מודדים. בסדר, אני מבין את זה, כי אפשר לרמות בסטטיסטיקה, אפשר לרמות קצת בנתונים, אז הזזנו 10% או אפילו 20%, עדיין נשארנו עם הרבה מאוד ילדים עניים. אז לא מיליון, 700,000, 600,000, מישהו מתנחם מזה? יש מיליון קשישים כאלה? ההבדל הוא מהותי, ההבדל הוא מהותי. ברור שאותם 400, 500, 600, לא משנה מה המספר כרגע, צריך לטפל בהם. אבל צריך לטפל, הוא יהיה כפול בעוד 10 שנים, זה מה שצריך לזכור, כן? בתוך לאומי קורש לי, זה יהיה כפול, זה מה שצריך לסטטיסטיקה. דבר ראשון, זאת מנחמת אותי כאדם שחי במדינת ישראל, ויש ילדים רעבים שאין להם אוכל. אני לא מחפש להתנחם. והולכים בלי סנדוויץ' לבית הספר, ולא יוצאים לבית הספר לטיול. אני לא מחפש להתנחם, אני מחפש לטפל בבעיות האמיתיות שיש. יש עניים במדינת ישראל, וכשאתה מנפח את המספרים, אז הם נופלים בין הכיסאות. לא נכון, אז זה לא נכון. כי הטיפול ב2.5 מיליון אנשים, זה לא הטיפול ב-200 וב-300,000 אנשים. קודם כל, גם במדינת ישראל יש דוחות של איזה ילדים ואיזה משפחות יש להם אי ביטחון תזונתי חמור, ויש כאלה מאות אלפים לצערנו, ולא מעט. עכשיו, מה שעשה הדוח לתת האלטרנטיבי, דוח העוני האלטרנטיבי של לתת, כל מה שהוא עשה, שימו לב, אנחנו מדברים על זה. לפני שבוע היה הדוח של הביטוח הלאומי, דיברו על זה פחות, היום הדוח האלטרנטיבי גורם לנו לדבר גם על הדוח ההוא של הביטוח הלאומי, ולכן זה מאוד מאוד חשוב, דווקא הדיבור על ההבדלים בין שני הדוחות יוצר שיח על המצב האמיתי. כן, אבל מה שאנחנו עושים בזה, הוא טיפול מאוד מאוד חשוב. חסר לי את הדוח השלישי, חסר לי את הדוח הנכון. לא, קודם כל, שניהם כנראה נכונים, זה בוחן פרמטרים של חציון, וזה בוחן פרמטרים אחרים, ואין ספק שיש אנשים עם אי ביטחון תזונתי חמור, שאין להם מה להם. לפי הדוח האלטרנטיבי, אדם בישראל יכול באמת להיות מעל קו העוני ולמות מרעב. זה בסדר. זה לא נכון. זה לא נכון. הם לא טוענים את זה. אוקיי, בכל מקרה, אנחנו חייבים לסיים. מה שאמציה אומרת זה שהניפוח מדדי העוני בעצם הוא זה שגורם את הנזק לעניים האמיתיים, אבל אנחנו חייבים לסיים את זה. אמציה סמקאי, יניב חברון, תודה רבה לכם. תודה.